מתקבלים בארץ כנען. לגבי יעקב אמר, וישב יעקב. לגבי מגורי אביו, אז הוא אמר בארץ מגורי אביו. וישב יעקב, לא אמר ויגור יעקב, כמו אצל יצחק, כתוב ויגור יצחק בגרר. כאן אצל יעקב כתוב וישב יעקב. באיזה ארץ? בארץ מגורי אביו, איפה שיצחק גר. יש כמה פירושים, למה נאמר וישב יעקב בארץ מגורי אביו. אחד, דיברנו על זה בשנים שעברו. אחד מהפירושים, גמרא מסתפקת במסכת בבא בתרא, בן אדם שקנה קרקע, אבל הוא לא שילם. יש כמה קניינים, סוגי קניין, איך לעשות קניין בקרקע? אפשר לעשות קניין בכסף. אפשר לעשות קניין על ידי שבן אדם... גדר, נעל, פרץ. גדר, נעל, פרץ. זה קניין חזקה. או הגמרא אומרת, הציע מצעות בנכסי הגר. גר שמת ואין לו יורשים, אז זה נכסים שלו הפקר. אין לו יורשים. אז אם אדם הציע מצעות, הביא לשם המיטה, עם סמיכות, והוא בא ויושב שם. זה נקרא מעשה חשוב, זה נקרא מעשה חשוב, שהוא קונה את נכסי הגר בזה. ככה הגמרא בבבא בתרא אומרת. לגבי ההליכה, הגמרא מסתפקת. בן אדם שהולך בנכס, הוא רק הלך וחזר בשדה. אבל הוא לא עשה איזה מעשה בפועל, האם הוא קנה או לא, הגמרא מסתפק, יש בזה מחלוקת. אז זה לא ברור, הילוך לבד זה לא ברור אם הוא קנה או לא. אבל שכב, הציע מצעות ושכב שם, זה ברור שזה קנה. אז לפי זה, אצל אברהם ויצחק כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, קום יתהלך בארץ לאורכה ולרחבה. אז הוא הלך, אבל עדיין לא... עשה שם עוד איזה משהו. יצחק, גם לא מצאנו שישב. אצל יעקב כתוב שהוא שם את... שהוא וישכב במקום ההוא. הקדוש ברוך הוא כתוב, קיפל את כל הארץ ושם לו מרעשותיו. וכתוב שהאבן, שהוא שכב למרעשותיו, האבן נהפכה לו, הייתה לו כמו קרית. היה לו כמו קרית ומיטה. אז אצל יעקב אבינו זה מפורש שהוא קנה. כל ארץ ישראל הייתה מקופלת לו והוא שכב עכשיו בכל ארץ ישראל. אז אצל יעקב אבינו זה ברור שהוא עשה קניין. אז וישב יעקב, יעקב זה נקרא ישב. איפה? בארץ מגורי אביו. באותה ארץ שאבא שלו עדיין היה גר, כי הוא עדיין לא ברור אם זה קניין או לא קניין, שם יעקב ישב. וישב יעקב, רמז יפה. וישב יעקב, ראשי תיבות וישב, ויבטחו בך יודעי שמך. איך היה הסוד של יעקב אבינו? שיעקב אבינו עבר מה שכתוב, לא נחתי ולא שלבתי ולא שקטתי ויבוא רוגז, עבר את הצרות של לבן, עבר את הצרות של עשיו, של דינה, של המלחמה שהייתה לו אחרי זה עם כל מהצרות האלו של יוסף, ויבטחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך השם. בן אדם שיודע שהכל מאיתו יתברך, שאנחנו רק הסביבון, ויש מישהו שתופס במות למעלה ומסובב, והכל נעשה ממנו, אז תדע לך, אם אתה, זאת הידיעה שלך, אז אתה יכול להיות רגוע. זה בסדר. דווקא, זה וישב יעקב, זה הראשי תיבות של וישב יעקב. הפסוק אומר, שהקדוש ברוך הוא אמר לאליהו הנביא, קום לך צרפתה. אמר לו, לך יש שם אישה, שציוויתי אותה לחלקל אותך. אני ציוויתי אותה, והיא תחלקל אותך והיא תיתן לך. וכתוב שאליהו הנביא הלך לשמה והיא חלקלה אותו, נתנה לו לאכול. איפה הקדוש ברוך הוא ציווה אותה? אני ציוויתי אותה לחלקל אותך. איפה היה לה איזה רוח נבואה שהיא קיבלה בנבואה לחלקל אותו? הקדוש ברוך הוא פשוט נתן לה איזה רצון שכשאליהו הנביא מגיע לשמה, אז היא מחלקלת אותו. אז הרצון הזה זה כעין... זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני ציוויתי אותה. היא לא יודעת את זה שזה הכל ממני, אולי אחר כך היא תעשה את החשבונות, אבל תדע לך, אין משהו שיסתובב העולם אם אני לא אסובב אותו. אני סיבבתי את זה. אז אתה תגיע לשם והיא תיתן לך לאכול, אבל היא לא קיבלה שום נבואה. עצם מה שהיא נותנת לך לאכול זה בגלל שאני רציתי שהיא תיתן לך לאכול, זה אני ציוויתי אותה, זה היינו הך. זה מה שהיה. זה ויבטחו בך. והגמרא אומרת, בואו ראה כמה גדולים בעלי האמנה. מניין? לחולדה ובור. אז הגמרא אומרת, ומה חולדה ובור? מי שמאמין לחולדה ובור,
אז מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה. זה גמרא במסכת תענית. הגמרא מביא, רש"י ותוספות שם מביאים את המעשה. מעשה בבחור אחד שנתן אמונתו לריבה אחת שיסיינה. נתן הבטחה לבת שהוא ייקח אותה לאישה. אמרה מי מעיד? והיה שם בור אחד וחולדה. אמר הבחור, בור וחולדה עדים בדבר. הם יהיו עדים. לימים עבר על אמונתו, עבר על ההבטחה שלו, ונשא אחרת. והוליד שני בנים. אחד נפל לבור ומת, ואחד נשחת או חולדה ומת. אמרה לו אשתו, מה זה? הילדים מתים במיטה משונה. אמר לה, כך וככה היה המעשה. אמרה לו, ככה? תיקח, תחזור הבית ותיקח אותה. כתב לגט והלך ולקח אותה. אז תראה, אדם שמאמין בבור וחולדה, בור וחולדה יעמידו את העדות שלהם. אמרה, בור וחולדה. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה, מה אתה דואג? הקדוש ברוך הוא הכל יכול. אתה באמת מאמין שהקדוש ברוך הוא הכל יכול? צריך אמונה. זה כמו שאומרים, שפעם רב ישראל סלנטר דיבר, מסר שיעור באמונה. וכשהוא סיים, אז הוא אמר לאחד הבחורים, אתה מאמין שאם אתה, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך, אתה תקנה כרטיס לוטו, והקדוש ברוך הוא, כמה זה נגיד, תזכה במיליון שקל, והקדוש ברוך הוא יכול לתת לך את זה. אתה תאמין, הקדוש ברוך הוא ייתן. אמר, כן הרבי, אני מאמין. אמר, תלך, תקנה, אם אתה תקנה ואתה מאמין בכל הזה, אז אתה תזכה. טוב, הלך קנה. אחרי זה הוא שואל אותו, תגיד, אתה מוכן למכור לי את זה ב-700,000? אמר לו, כן, ודאי. אמר לו, אז אתה לא מאמין. אם היית מאמין שאתה תזכה, אז למה אתה מוכן לי? אתה מוכר לי מיליון ב-700,000? סימן שהאמונה שלך לא אמונה. אתה אומר שאתה מאמין, אבל אתה לא מאמין. אדם שמאמין באמת, אז הוא עומד במבחן המעשה. האמונה עומדת לפעמים. הקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם במבחנים. אבל אדם צריך לעמוד. אדם שמאמין באמת, אז הוא עומד. היו שני אנשים שהלכו בדרך, היה באיראן, היה לילה חורפי, ובאיזשהו מקום הם טעו, והם ראו אור מרחוק. אור מרחוק, אז הם אמרו, יש לנו סיכוי להישאר במקום שאין, זה מסוכן מאוד. גשום וסוער. הם צריכים להתקרב. אז הם הולכים, הולכים, הולכים. הגיעו רטובים לאיזה כפר, דופקים בדלת הראשונה, לבית של גויים, של מוסלמים. נכנסו לשם, שהיו הם שואלים את בעל הבית, עד אור הבוקר, תן לנו לפחות, תראה, הגשם תפס אותנו ככה, תן לנו קורת גג, מוכנים לשלם. אז הוא הסכים, הכניס אותם, נתן להם איזה חדר, אמר להם, תהיו פה עד אור הבוקר. כשהם יושבים שם, אז אחד אומר לשני, ליל ראשון של חנוכה היום, אין לנו נרות, מה נעשה? אז זהו בהתחלה, אז הוא היום עצובי, מה הלילה הראשון, וככה אנחנו מפסידים את הזה, אז השני תופס אותו. בשביל מה להתבחר? אתה באמת מאמין שהקדוש ברוך הוא כל יכול? בוא נאמין שהקדוש ברוך הוא עכשיו הוא יכול להמציא לנו נרות. לבקש נרות זה לא לעניין, בגלל שהמוסלמים, אז הם מפחדים שהיהודים עושים כישופים בנרות, זה מפחיד אותם. אבל אמר לו, היפלא מהשם דבר. אז הוא מספר שמקץ זמן מה, לא יודע כמה זמן עבר, אבל דפקת בבית, בעלת הבית, בדלת שלהם, ואז היא אומרת להם, תשמעו, אני יודעת שאתם יהודים, ואני יודעת שהיהודים יש להם יכולות. יש לי גיסתי שגרה כאן באזור שלנו, עושה לי צרות צרורות. אני רוצה שתעשו לה איזה משהו, ודאי שתרד ממני, היא מציקה לי מאוד. אז הם אמרו לה, תשמע, תצטרכי להביא לנו כמה דברים. אמרה לה, מה שתרצו אני אביא לכם, אבל רק שתרד ממני. אז הם אמרו לה, תביאו לנו תפוחי אדמה, ביצים ונרות. תפוחי אדמה וביצים, היו רעבים. הם לא יכולים לבקש לחם. זה פת של בעל הבית, אסור לאכול. תפוח אדמה וביצים, בשביל שיפסיקו להיות רעבים. ונרות. והיא חשבה שהנרות זה לכישוף. אמרה, ודאי, אני אתן לכם. הביאה להם כמה נרות, וכתוב ליבם, הדליקו את הנרות, ואמרו, ריבונו של העולם, עשה איתנו למען שמך. אחרי שעתיים, אז היא באה ואומרת להם, בבקשה,
גיסתי מתפתלת מכאבים. אוי ואבוי לי אם יגידו, אחר כך תקשר, תדע שזה אני. תעשו איזה משהו שתפסיק, שתשתחרר מהכאבים האלה. אז אמרו לה, אין בעיה, תביאו לנו עוד תפוחי אדמה מביתים, עוד נרות, אנחנו נשחרר לה. הביאו להם, התפללו והכל עבר. תראו מה זה, התפלל מהשם דבר, באמת, שייך. איפה שתהיה, גם אם תהיה בעמק הבכה, הקדוש ברוך הוא הכל יכול. הקדם צריך שיהיה באמת, ויבטחו בך ידי שמך, להאמין ולדעת שהקדוש ברוך הוא הכל יכול. אלה תולדות יעקב, יוסף. אז למעשה, הטעמים, אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. אבל למה כתוב אלה תולדות יעקב, יוסף? זאת, לפי מדרשו. אתה אומר אלה תולדות יעקב, אתה מזכיר כאן רק את יוסף. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, הגמרא מביאה פסוק. כה אמר השם, בית יעקב אשר פדה את אברהם. אז הגמרא דורשת, למה יעקב, למה הגמרא דורש, למה הפסוק אומר יעקב אשר פדה את אברהם? במה יעקב פדה את אברהם? אומרת הגמרא, יעקב פדה את אברהם מצער גידול בנים. אומר רש"י, אברהם היה צריך לגדל את השבטים, הוא היה צריך להצטער בצער שלהם, ויעקב לקח על עצמו את הצער גידול בנים. עכשיו, יעקב כמה בנים היה לו? 12 בנים. אברהם היה צריך לגדל 12 ילדים, יעקב פדה אותו. כמה בנים היה לאברהם אבינו? שניים. היה לו את יצחק וישמעאל. אז יצחק וישמעאל כאילו הם, כבר יש לאברהם צער גידול בנים מהם. הוא צריך עכשיו לקחת על עצמו עוד 10, והנותר יהיה ליעקב. כמה בנים היה ליעקב מחוץ ל10? הבן ה-11 מי היה? יוסף. אז אלה תולדות יעקב שהם שייכים לא באמת, זה יוסף, יוסף והלאה. כל אלה הראשונים, אלה קשורים, זה כאילו זרעו של אברהם, הם שייכים לאברהם, אתה עשית לי טובה שגידלת אותם בבית, כמו אימצת אותם אצלך, אבל באמת האמיתיים זה יוסף, מי יוסף ואילך? יוסף בן 17 שנה. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו ועשה לו כתונת פסים. כתוב בכלי יקר שהכתונת פסים, זה הכתונת, הכתונת פסים זה כמו המעיל שהיה, המעיל שהיה לכהן הגדול, והמעיל הזה הוא היה מחפר, כמו שהגמרא אומרת במסכת יומא, שהמעיל היה מחפר על לשון הרע. עכשיו, יעקב החשיב את יוסף כאילו הוא הבן הבכור, ולכן הוא עשה לו את הכתונת פסים, כי בשבילו הוא הבכור, הוא נולד מרחל הבכור, אז הוא כאילו, זה כמו כהן, הכהונה הייתה אצל הבכורות, אז עשה לו כתונת פסים. לכן כשיוסף הגיע לבור, אז כתוב שהם הפשיטו את יוסף את כותונתו. מה היה העניין שהם הפשיטו את הכותונת? כיוון שהמעיל מחפר על לשון הרע, והם דנו את יוסף למה? בגלל שהוא מספר לשון הרע. אז הם אמרו, אם אנחנו נזרוק אותו יחד עם הכותונת, אז המעיל כל זמן שהוא עליו זה מחפר לו, אז הנחשים לא יזיקו לו. אז אנחנו צריכים להוריד את הכותונת מעליו, ואז כשאין לו את הסגולה הזאת של הכפרה של המאה של הלשון הרע, עכשיו נראה אם הוא ינצל מהלשון מהנחשים או לא. לכן ויפשיטו את יוסף את כותנתו, ואז הם זרקו אותו לבור. יוסף חולם חלום ומספר לאחים. כתוב, ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? אבוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה? ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. למה ויקנאו בו אחיו? הגמרא אומרת, תראו, שעל מה שכתוב שאביו עשה לו כתונת פסים, זה לא כתוב ויקנאו בו אחיו. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם ויסנאו. בהמשך, כשהוא סיפר להם את החלום, ואז אבא שלו גער בו, אבוא נבוא אני מכם להשתחוות לך, אז הם קנאו בו. הגמרא אומרת במסכת ברכות, שמי שחלם חלום טוב, ואז הוא שמח בזה, חדוותי מסתייע. זאת אומרת, מה שאתה שמח, זה כאילו שכבר קיבלת את זה. הרי אם באמת היית מקבל את זה, אז היית שמח מאוד. נו, גם עכשיו שמחת. אז תשמח בלי שתקבל. אז הגמרא אומרת שהאדם שחלם חלום טוב, הוא קם בבוקר והוא מספר לכולם, והוא שמח, הוא מאבד את הכל. הוא מאבד. חדוותי מסתייע. השמחה שלו, זה מספיק לו במה מהשמיים רצו לשמח אותך, אז שמחת. כאן יוסף חלם חלום. והוא חולם שהוא נהיה מלך. כשהוא מספר את זה לאבא שלו, אז אבא שלו הבין
אם הוא מספר והוא שמח, אז הוא יאבד הכל. אז אבא שלו ישתיק אותו. תפסיק לדבר, אתה מדבר שטויות. מה החלום הזה שחלמת? אבא נבוא אני ממך ואחיך. אז כשהאחים ראו ככה, שאבא שלו גוער בו, אבא שלו הוריד לו את כל הרוח מהמפרשים, כנראה שזה חלום אמיתי, כי עכשיו יוסף יהיה עצוב. אז לכן ויקנו בו אחיו. ויקנו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. יש בספר עיתים לבינה, אז הוא כותב שלפעמים יש הרגשת הלב לבן אדם. הרגשת הלב זה כמו נבואה. פעמים זה, הוא אומר, ממליץ את הפסוק, ונביא לבב חוכמה. ונביא לבב חוכמה. לפעמים יש, החוכמת הלב זה כמו נבואה קטנה. יש הרגשת הלב כזאת, ליבי אומר לי, אני ככה מרגיש. הרגשת הלב הזאת בסופו של דבר היא נכונה. לא אומר, יש פעמים שזה נבואת שקר, אבל יש פעמים שזה גם נבואת אמת. הרבה פעמים זה גם פנטזיה, הרגשת הלב היא נכונה. ונביא לבב חוכמה. ויקנאו בו אחיו, יעקב ראה שהאחים מקנאים בו, הוא אמר, כנראה אם הם מקנאים בו, זה כנראה באמת חלום אמיתי, ואביו שמר את הדבר. לכן הוא אמר, צריך לחכות לחלום הזה. לא ייתכן, כולם מקנאים בו. מה, לכולם יש הרגשת הלב הזאת שהיא מנבא להם, זה נכון מה שהוא אומר? ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר. זה אמת, זה בסופו של דבר ככה יהיה. וככה היה, יוסף עלה לגדולות. כשהגיעו האחים, הביאו ליעקב, אמרו לו, הקרנה, הקטונת בנך היא אם לא. הכירה ויומר, הקטונת בני, חיירה החלטו, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימהן להתנחם, ויומר כי ירד אל בני אבל שאולה. לכאורה, לא כתוב מה הם ניחמו אותו, לא כתוב כאן דברי הניחומים, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימהן להתנחם, לא רצה להתנחם, ויומר כי ירד אל בני אבל שאולה. ויבכתו אביו. ולמה באמת הוא לא רצה להתנחם? למה באמת הוא לא התנחם? הם, האחים אמרו לו, כתוב גזרה על המת שישתקח מן הלב. אחרי שנה המת צריך להשתקח. זה ככה הקדוש ברוך הוא גזר, עשה בעולמו. אם אתה לא שוכח מיוסף, אם אתה לא שוכח ממנו, אז כנראה שמה שאתה לא שוכח, זה כנראה, זה הסיב, הוא חי. אז אם הוא חי, אז למה אתה לא מתנחם? זה מה ש... אז הם שואלים אותו, הם מנחמים אותו, ומה שכתוב, וימהן להתנחם. ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, ומה הם אומרים לו? תראה אבל אתה וימהן להתנחם, תראה שאתה מפסד, אתה לא רוצה לקבל תנחומים, כי אתה אומר לא מקבל תנחומים על החי, נכון? אז אימן שהוא חי, אז למה אתה לא מקבל תנחומים? אמר להם יוסף, יעקב, אמר להם ויומר, זה לא ראי, מה שאני לא מקבל תנחומים, זה בגלל שאני חושב כי ירד אל בני אבל שאולה. הרי הקדוש ברוך הוא יבטיח לו שאם לא ימות אף בן בחיים שלו, אז הוא לא ירא פני גיהינום. ועכשיו הוא חושב שהוא מת, אז הוא ירא פני גיהינום. אז מה שהוא ממהן להתנחם, זה לא בגלל שהוא ממהן להתנחם על יוסף. באמת יכול להיות שיוסף מת. אז למה הוא בצער? זה בגלל שהוא חושב שיוסף מת והוא ירא פני גיהינום. לא בגלל שיוסף לא מת. בשביל זה הוא ממהן להתנחם. לכן... ויבכתו אביו. רואים, אבל מה אמר ליעקב? אותו, מה מעניין? יראה פני גיהינום או לא יראה פני גיהינום? מה התועלת שתצא לי מזה? יצא לי מזה גן עדן או לא יצא לי מזה גן עדן? השבוע הזה יום הפטירה הראשון של הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה. והוא תמיד היה אומר ביום ראשון, בכפדלת, תמיד היה, כשהיו באים ושואלים אותו שאלות על כל מיני עניינים, אז הוא היה שואל, מה יצא לך מזה? מה התועלת שתצא לך מזה? אתה מכניס את הכרטיס ויצא לך מזה כרטיס של גן עדן, או לא יצא לך גן עדן. זה החשבון שבן אדם צריך לעשות. יש לי תועלת, כמו שבמפעל. בעל המפעל, כל שיקול כלכלי אצלו, זה מה יצא לי מזה? אני ארוויח או לא ארוויח? ככה בן אדם תעשה. אתה עושה פעולה מסוימת, אני מדבר דיבור מסוים. אני ארוויח מזה או לא ארוויח? יצא לי מזה כמה שטרות בגן עדן? עוד כמה מלאכים טובים יברו? זה העניין. זה אצל יעקב אבינו. יש בסוף הפרשה שיוסף אמר לה ואישה לצריסי פרעה אשר איתו במשמר בית אדוניו למור, מדוע פניכם רעים היום? ויאמרו אליו חלום חלמנו, פותרן אותו. בדרך רמז אומרים, למה פניכם רעים רק היום? כל יום הם צריכים להיות עצובים. ויאמרו, חלום חלמנו, פותר אין אותו. אז כולם יודעים שהוא אמר לשר המשקים, פתר לו,
ואת שר המשקים פרעו יחזיר בחזרה, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. ולכאורה זה פשוט. אם לא זכר שר המשקים את יוסף, אז עוד איש משכה. למה הפסוק הופל את עצמו? ולא זכר וישכחהו. לא זכר זה וישכחהו. לא זכר שר המשקים את יוסף. יוסף ביקש משר המשקים. הוא אמר לו, כי אם זכרתני והזכרתני, ויוסף ראה ששר המשקים לא זוכר. רואה יום, יומיים, חודש, חודשיים, אני נמצא פה, ואני לא מקבל שום תגובה, אין, שר המשקים הלך. יוסף הבין, טעיתי. לא הייתי צריך לפתוח בשר המשקים. במה שבטחתי בו טעיתי. אז עכשיו יוסף וישכחהו, יוסף שכח את מה שבטחתי בשר המשקים הזה, די, אני לא רוצה לפתוח בו, לא רוצה לפתוח בו, לא רוצה. ואז ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, ואז צמחה לו הישועה. הישועה צמחה לו כשיוסף שכח את שר המשקים. אומרים בדרך רמז, ישועת השם כהרף עין. בן אדם צריך להגיד לעין שלו הרף. בן אדם תולה תקוות, העין שלו תולה את התקוות שלו, אולי פלוני, אולי ראובן, אולי שמעון, אולי לוי, העין שלו נתונה עכשיו בזה, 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 בזה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, נו בבקשה, לך תסתדר איתם. ישועת השם כהרף עין. תגיד לעין שלך הרף, תעזוב את ראובן, תעזוב את שמעון, תעזוב את לוי. כולם לא רוצה אתכם, אני רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. ואז ישועת השם תגיע, ולא זכר וישכחהו, ואז ויהי מקץ. הישועה לפתוח רק בו, כי הוא הכל יכול. הרבה שלוחים למקום, כן, ולדעת, אבל אל תבטח. וזה מניסיון, אני חושב שכל אחד יכול לדעת, שבן אדם בוטח באיזה מישהו, ואז לא צומח לו הישועה. אומרים, בבן אדם שאין לו תשועה, דווקא ממי שלא חשבת, הישועה משם הבאה. כי ממי שחשבת, אז תמיד היית יכול להגיד, נו, אז הנה, אף ידי או שזרועי שמחתני, ותוש עלי זרועי, איך הפסוק שמע? תמיד הישועה באה בכוחי. הישועה לא באה בכוחו של אף אחד, הישועה באה רק בכוחו של הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר, בפרשה הבאה, כתוב שיעקב אבינו, לך של צדיק. הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב, יעקב אתה אומר, למה רעותם להגיד לאיש, למה רעותם לי להגיד לאיש עוד שיש לנו כמה, שיש עוד בן קטן, למה רעותם? אז המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה אומר למה רעותם לי? אני מתעסק פה להמליך את הבן שלך, ואתה אומר למה רעותם לי? יש פעמים ש... למה תאמר יעקב ותדבר ישראל נסתרה דרכי מהשם? זו הייתה טענה, עם כל זה שיעקב בחיר האבות, אבל חכמים מסתכלים על האבות ככה במיקרוסקופ, בוחנים כל איזה... איזה מילה קטנה שלא במקום כבר תופסים אותו. כמובן שזה לפי דרגתם ומעלתם, אבל הייתה איזה כבי... תרעומת קלה על יעקב. מה אתה אומר למה רעותם לי? למה זה רע לך? אני מתעסק פה, עושה את הבן שלך מלך. 80 שנה יהיה מלך, יוסף. מגיל 30 עד 110. ואתה אומר למה רעותם לי איזה רעה, אמרתם לי. חכה עוד מעט, אנחנו נוריד אותך פה בכבוד גדול. אם לא היה יעקב יורד בשלשלאות של ברזל, ומורידים אותו עם מזיקים, היה יורד למצרים לקיים את הגזרה של גזרת בין הבתרים. הקדוש ברוך הוא עשה את הכל רק בשביל שירד עם העגלות של פרעו, בכבוד גדול, שהבן שלו יש שם המשנה למלך. היה יהודי... גם זה נרדת עם ריח של סמים. גם, זה נכון, הפרשה שלנו. זה נרדת עם ריח של נפט. ולא נקצב לו. הכל אמת. היה יהודי שהיה צריך לנסוע, לפני 30 שנה הוא סיפר, היה צריך לנסוע מבני ברק לחצור. בימים ההם, אז נסיעה כזאת, זה היה, אתה צריך לקחת, לקחת אוטובוס מבני ברק לתל אביב, לתחנה מרכזית, מהתחנה מרכזית, קח מונית שירות עד חיפה, ומחיפה תיקח עוד איזה... לחצור. כן, חצור הגלילית. זה כמה שעות. אז הוא אומר, היה יום קיץ, חם מאוד, נסע מבני ברק לתל אביב. אני זוכר את הנסיעות עם האוטובוסים, האוטובוסים הפנימיים, קו 61, 62, מבני ברק עד שתגיע לתחנה מרכזית, ואז הנה, 3/4 שעה בשקט. אתה יכול בזמן הזה לנסוע מבני ברק לירושלים. וזה אוטובוס, זה בתוך העיר, ואוטובוסים בלי מזגנים, חם מאוד. הוא מספר, הגיע לתחנה המרכזית בתל אביב, חם לו. הוא אומר, היה צמא מאוד. אז הוא חיפש איזה קיוסק, כשהוא ילך לקנות, ישתה משהו. הוא אומר, אבל המונית שירות צריכה לצאת עוד 2 דקות. רץ מהר לקיוסק. הגיע לשם, מתחיל לחפש איזה עודז קוקה קולה, לא היה בהכשר של הרב לנדו. היה רק הכשר רבנות נראה לי.
אז מחפש איזה משהו שיהיה לו קשר בהכשר שהוא בדץ, משהו, לא מוצא, לא מוצא. עזב את הקיוסק הזה, הלך לקיוסק אחר. גם שם לא מוצא, הולך למקום למקום. בקיצור, עד שהוא קנה את הבקבוק מסכן, הגיע המונית ברברה לו. תראה מה זה. הלכתי לחפש איזה משהו להיות צמא. אני הולך בשביל להיעדר בקשרות, ברכה לי המונית. טוב, עכשיו תחכה עד שתבוא מונית חדשה. מי שזוכר, מי שיודע, יש בתחנת הרכבת בתל אביב, לא בתחנה המרכזית, ברכבת מרכז, בארלוזרוב, גם שם יש מוניות שירות לטבריה, מוניות שירות לחיפה. שב, תחכה עכשיו עד שהמונית תתמלא. המסכן הוא בחום, עוד קצת נהנה מהנושא שלוקי מהבקרוק שלו, יושב ושותה. עד שיועיל בטובו הנהג למלות ולסוע. אחרי חצי שעה, הוא נוסע. נתקעו בפקק רציני. אומר שהם מתקדמים ומגיעים, אז הוא רואה מונית שירות מרוסקת. זאת המונית שירות שהוא היה צריך לסוע בה. אומר, תראה מה זה, עודך השם כי ענפת בי. תראה מה זה. אני חשבתי שאני עוד מעדר בקשרות והפסדתי בשביל זה, והקדוש ברוך הוא הציל לי את החיים. אתה אומר למה הרעותם לי, הקדוש ברוך הוא מטיב לך. עושה לך טובות וישועות, ואתה אומר למה רעותם לי. הקדם צריך להתחזק בידיעה הזאת, שהקדוש ברוך הוא מסובב את כל הדברים לטובתו של האדם. גם במה שבסופו של דבר לא נסגר לך הפאזל. עוד תחיה עוד, חיים ארוכים וטובים, תדע אבל, אנחנו בידיים טובות, ויבטחו בך יהודי שמך, כי לא עזבת דורשך, אדוני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויחנניה בן הקשה אומר, צהל הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. שכח לבלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, ידיד.